חיים. אנחנו הולכים לספר סיפור פשוט, באמת הסיפור פשוט ודי מופלא, כמובן, כמו שתשמעו. איך שאני, מוישה הקטן, הייתי בן 28 בערך, לא הייתי בתשובה, לא ידעתי כל כך מתורה, מצוות, משבת, מתפילים, מכל הדברים האלה, לא ידעתי. לא חינכו אותי ככה, למרות שגדלתי משפחה מסורתית, אבל זה לא... זהו, כאילו לא חינכו אותי, נשמע ישראל, בקיצור, לא היה לי קשר עם הקדוש ברוך הוא, מן הסתם הקדוש ברוך הוא היה לו הרבה קשר איתי, לא הייתי מודע לקשר הזה. בכל אופן, השתבח שמו לעד, גיל 28, אני הייתי עובד בצבע גם ככה כזה, כללי, וגם הייתי מושך במיתרי הגיטרה מדי פעם, ואז, כן, ואז החלטתי שאני אסע לחוץ לארץ, פעם ראשונה בחיים. לקחתי את הגיטרה, חשמלית שלי, חשבתי שאני אכבוש את העולם, משהו כזה, כן. הייתי די מדמיין חברה. טוב, ונסעתי לחוץ לארץ, זה היה בדיוק בתקופת בין המיצרים. אני, מה זה, מה אני מבין בבין המיצרים? מה זה? בא בן אדם שהוא לא הולך בתורה מצוות, מבין בכלל מהחיים. הוא לא מבין כלום מהחיים. אבל מה הבן אדם? הוא לא מבין, הוא לא מבין שיש זמן, יש תקופות, יש ימים, יש שבת, יש חגים, יש זה, יש מצוות, יש תורה, יש הוראה, איזושהי דרך מסוימת בעולם ללכת בה, כאילו הכוונה שהבורא, מה שנקרא לזה, היצרן, המייצר את ה... זה נתן. אוקיי, אז זה לא ידעתי כל זה. אז חשבתי שאני הולך לכבוש את העולם עם הגיטרה. הגעתי לאנגליה, נסעתי לאנגליה, כי זה באמת יש שם המון המון כנראה ניצוצות שנפלו באנגליה של ניגונים של בית המקדש וזה. הגעתי לאנגליה, ואיך שנחתה רגלי באדמת אנגליה, מיד רציתי לחזור לארץ ישראל. מן הסתם הרגשתי את ה... אדמת נחר הזאת, כן, את ה... כשאנחנו ברא בריאה נפלאה, אבל היה לעומת ארץ ישראל, אפילו שלא הייתי דתי ולא הייתי זה, אבל הרגשתי את זה. גם זה אפור כזה, אתה רואה בעניינים, הכל אפור, כי לא משנה מתי תעבור זה כזה. קיצור, אנגליה. לא יודע, הם האנגלים מסתדרים עם זה, יופי, אין בעיה. בקיצור, אני לא הסתדרתי עם זה כל כך, הייתי שם כמה ימים, את החברים שרציתי לפגוש, לא פגשתי. פגשתי אחד, עד שמצאתי אותו, כזה כמה ימים. לכבוש את אנגליה לא כבשתי, וגם לא את המלכה ולא את הארמון, לא הצלחתי. האמת שגם לא ניסיתי, מיד אחרי כמה ימים היינו שם באנגליה, לא מצאתי שום דבר מיוחד לעשות שם, לא היה שום דבר מיוחד באנגליה, הייתי שם עם חבר'ה ישראלים שהיו שם באנגליה. עכשיו אני אזכר, חבר'ה, אתם מזרקים אותי בגלל הסיפור הזה, אני אספר קצת בהרחבה את הסיפור. בכל אופן, הייתי באנגליה, החבר שלי אמר לי, תשמע, אני חוזר לארץ, אני, זהו, נגמר לו הסוס שמה, אני לא התחיל בכלל הסוס, לרוץ אצלי באנגליה. ו... זה היה רק הקדמה, כן, לחיים. טוב, הוא אומר לי, בוא, תשמע, הטיסה שלי מהולנד, בוא ניסע להולנד, נסענו להולנד, לאמסטרדם, יצאתי מאנגליה אחרי איזה שבוע, שהייתי שם או משהו. והיינו בהולנד גם כמה ימים, גם כן, לא מצא חן בעיניי בכלל, שום דבר, במיוחד, כאילו. ורציתי לחזור בחזרה לארץ, באתי בחזרה לאנגליה, לחזור, כאילו. ואז אומרים לי, לא, אתה לא יכול להיכנס, לתפוס את הטיסה שלך, אפילו אתה לא יכול. למה? כי גם היית פה ויצאת, אז כבר קיבלת ויזה לחצי שנה, זה נגמר. וגם אין לך מספיק כסף. אז אמר, וואה, אז אני לא יכול לתפוס את הטיסה שלי בחזרה לבית, לארץ. מאנגליה. מה אני עושה, בבא? מה עושים? כי גם נתתי חלק מהכסף בחבר הזה שלי לפני זה. מה עושים? האנגלים, לא אכפת להם. אתה לא נכנס, זהו. שמו אותי על איזה מעבורת, לאן? לבלגיה. זהו, ליטרה. אתה לא נכנס, זהו. כולה. טוב, מעבורת לבלגיה.
זה ערב תשעה באב, כל זה קורה. אני לא יודע מה זה תשעה באב, לא יודע. תשעה באב בשבילי זה כמו... שום דבר סתם עוד יום. אני הבנתי, סוגרים את החנויות, משהו. חילוני יודע שזה בתשעה באב סוגרים את החנויות. למה ואיך וכמה וזה... וכו'. אוקיי, השנה בעזרת השם יהיה לנו... יהפך לססון ושמחה. אמן. אמן, חיים. בכל אופן, זה היה תשעה באב, הייתי במעבורת לבלגיה, הגעתי לשם, בלגיה, איזה חוף, מה שאני שם, נסעתי לאנטוורפן, שמעתי שיש שם יהודים. אני כל זה קורא לבד, אני לבד, אני לא מצליח למצוא שום דבר, כי בפעם שם, זה כל זה קורה תוך משהו כמו שבוע, שאני יצאתי מהארץ. אני מגיע לאנטוורפן, ואז אני כאילו מגיע לבית, איכשהו, פגש שם איזה ישראלי, וזה הוא לוקח אותי לבית כנסת, כאילו. אתה יודע, זה כאילו משהו שמאחד את הישראלים בחוץ לארץ, כנראה. לא הייתי הרבה בחוץ לארץ, וגם אני לא רוצה גם בחוץ לארץ, אני אוהב את ארץ ישראל. אם אין ברירה, אתה יודע, אין ברירה. בכל אופן, זה היה, אז בקיצור, אז היינו שם באנטוורפן, יומיים, שלושה, אני מחפש איך אני חוזר לארץ. תוך כדי, אז הלכנו איזה פעם לבית כנסת, כמובן, אני לא יודע איך מתפעים, לא יודע מה עושים בבית כנסת, כן. כל כך, אבל סתם הלכתי, ונתן לי הרגשה טובה, לנשמה, כן. ואז, טוב, אמרו לי, תשמע, פה, אתה לא יכול, אתה צריך לנסוע לפרנקפורט, אבא, בגרמניה. שם את המשרד שיכול לטפל בכרטיס שלך, שאתה תוכל לממש אותו בפרנקפורט בגרמניה. אוקיי. אוקיי, עד שהצלחתי להבין את זה, לקח איזה 3-4 ימים שם בזה, שם לא היה כל כך נורא לאנטוורפן, באמת גם. ואז, משהו כמו, אני הלכתי, מכרתי את הגיטרה שלי כדי שיהיה לי כסף, הגיטרה החשמלית, לא עלה יותר מדי. לא יודע כמה. איזה. נתנו לי איזה 200-300 דולר, אני חושב שאני חושב וזהו, ואז לפני שאני יוצא, אני הולך לבית כנסת עוד פעם. אחרי, כן, אני הולך לבית כנסת הזה, לפני שאני, זה משהו כמו 12 בצהריים, 1 בצהריים, נראה משהו כזה כבר, אני הייתי לקראת כבר צהריים. אין אף אחד בבית כנסת, כן, בצהריים, 12, 1 בצהריים, אין אף אחד בבית כנסת. אז אני נכנס לבית כנסת גם מול אור, כאילו, הוא כזה אפלולי וזה, אבל בקצה הרחוק אני רואה שם איזה מישהו, אני רואה שם איזה, אז אני הולך לכיוון של המישהו הזה, ואז אני רואה איש אחד נמוך כזה, אני יודע, בן 60 משהו כזה, אני יודע מה, עומד שם, אז בבית כנסת עומד, אז אני אומר לו שלום, הוא אומר לי שלום, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אני לא יודע, אני לא יודע בדיוק מה אני עושה פה. אנחנו מספרים, יוסף חיים, אנחנו מספרים את הסיפור שלנו לבית חבד הווירטואלי של, לא וירטואלי, האמיתי של, הסיפור. לא, אתה רק עברת, זה בסדר. אז אנחנו באמצע הסיפור. כן, אז אני נכנס לבית כנסת הזה, ואני רואה את האיש הזה שאני הולך אליו. אז הוא אומר לי שלום, אני אומר לו שלום, הוא אומר לי, מה אתה עושה פה? אני אומר לו, אני לא ממש יודע, אבל אני אומר לי, מה בכלל, מאיפה אתה? זה אמרת לו, אני מארץ ישראל, אני בדרך לארץ ישראל, רק שאני באתי להגיד שלום, לא יודע מה, לא זוכר מה, לא יודע למה הלכתי לבית כנסת, כן, אז ב-12 בצהריים, לא יודע מה חשבתי לעצמי, או מה נשמתי חשבה לעצמה. בכל אופן, אז איך שהוא שומע שקורי, אז הוא אומר לי, איך קוראים לך? אז אמר, מה מה שקוראים לי משה לוי, ואני עכשיו ממש גר בארץ ישראל, ואני בדרך לארץ מיד. כן? אז איך שהוא שומע ככה, הוא פותח איזה מתכופף כזה, פותח זערונית כזאת שיש שם, פותח זערונית, מוציא לי סידור ותפילין, כן? ונותן לי את זה. סידור, תהילת השם, תפילין. אני אומר לו, מה אני אעשה עם זה? מה אתה רוצה ממני? תעזור, לא צריך. אני אומר לו, מה? הוא רוצה לתת לי את זה. אני אומר, מה אני צריך את זה? אני לא צריך את זה. הוא אומר לי, קח, הוא משכנע אותי לקחת את זה. ואז משהו בנשמה שלי אומר לי, בסדר, בוא שתיקח, נו, מה, תיקח את זה. טוב. יאללה, זה תפילין? ידעת שזה תפילין? תפילין, כן, בטח, תפילין, ודאי, לא, הוא אומר לי, תיקח תפילין, כאילו, וסידור.
אני לא עד כדי כך לא יודע מה זה תפילין. הנחתי בבר מצווה פעם אחת תפילין. בקיצור, לפני, כן. אז בקיצור, טוב, הוא נותן לי את זה. לקחתי את זה, צנתי את זה בתיק, המשכתי, נסעתי, באמת בדרך היה, כאילו, בדרך היה, עצרו אותי שם, אז זה מסתדך מבלגיה לגרמניה. אז זה ממש עברתי עוד איזה קטע ממש לא נעים שם, אני גם, ואז כאילו, עשו עליי חיפוש, וזה ממש הזכיר לי את השואה ממש, שמרחם על עם ישראל ועלינו בעזרת השם, ממש בעזרת השם, וממש... אז היה לי שם גם את התפילין האלה, אז ראיתי את זה, זה כאלה, שימח אותי לראות את התפילין האלה, כשעשו עליי את החיפוש הזה, שם ברכבת, בדרך לגאולה. בכל אופן, אז זהו, אני מגיע, הגעתי, אז התפילין האלה הגעתי לפרנקפורט, לגרמניה, זה מכוער. שלחו, זהו, שם הסלחתי להשיג את הכרטיס, ושלחו אותי לבית, באזל בשוויץ, משם אני תופס את הטיסה. כל זה קורה תוך גג שבועיים. משהו כזה. אני חוזר בחזרה לארץ אחרי. זה עם התפילין היה ברוך השם. מסתבר שבאמת כל העניין היה באמת לקבל את התפילין האלה בחוץ לארץ. זה לא הבנתי אז, אבל אחר כך בא איזה מישהו, הבן הבית מירושלים, שפגשתי אותו אחרי שנים רבות, גרתי לידו, אחרי שחזרתי בשבת. אז הוא לימד אותי איך להניח את התפילין, לא הבנתי ממש. ניסיתי איזה פעם, אני קראת את זה. זה קורה בגיל 28, בגיל 30, אני... לא לספר כל מה שעברתי בחיים, מדברים על התפילין. בגיל 30 אני מתחיל לקבל כזה התנוצצויות של הקופסה, של הקופסיקה, שהיא מתחילה קצת ל... 30, מחליפים קידומת, ו... מה אני עושה בעולם הזה, ריבונו של עולם? הנשמה שלי אומרת, נואש, כבר היה הקדמות, וזה... רוצה משהו, אתה יודע, נשמה, אני לא מבין כלום מזה. מה, מי מבין בנשמה בכלל? אוקיי, אבל היה לי תפילה, כמובן, הייתי זה, הייתי מנגן, הייתי זה, הייתי מוזיקאי, הייתי בחיפוש, כמובן. ובקיצור, גיל 30 התחיל לקבל, אצל 31 אני חוזר בתשובה, אז כבר בין ה-30-31 נראה לי, היה את זה פעמיים שהנחתי תפילין, לא אספר יותר מדי, עכשיו סיפורים, שלחתי אותנו לבדיקת התפילין, אחרי שהתחלתי כבר לזה, להניח, אמרו לי, וואו, מה זה תפילין האלה, זה בודק, ב-100 שערים בירושלים. הוא אומר לי, כזה דבר, זה תפילין מאוד יפות יש לך. לא מאוד טוב, בסדר, יופי. אחר כך גם אדם הסופר, גם כן חבניק מבת עין, שמשמע אותו, הוא גם בדק אותם, הוא אומר לי, מי שכתב... אדם איתי? אדם סופר, אדם תלמיד של הרב גינסבורג. לא, זה בגיל שלי יותר. אז הוא בדק אותם, הוא אומר לי, מי שכתב אותם, הוא כתב אותם בצורה, כאילו, זה סופר מאוד מיומן, כאילו, זה שכתב, חוץ מזה שהן מודרות, וזה, האורת הכתב, זה כתב, כאילו. הוא אומר, זה משהו, קיצור, זה התפילין שלי עד היום, ברוך השם. כן, אז, טוב, אני הנחתי תפילין, ברוך השם, מתחיל לחזור בתשובה, מניח תפילין, שולח את המניקה, כמו שאמרנו, ברוך השם, גם מתקרב גם לחסידות ברסלב, ברוך השם, וכמובן תמיד אני, ברוך השם, גם תמיד לומד חב"ד, וזה התפילין שלי, הקופסה הגדולה, מה אני אעשה? מוישלה. ואז, טוב, ככה, ברוך השם, קניתי, התחתנתי אחרי, ברוך השם, כשלושים וחמש, התחתנתי, קניתי לעצמי תפילין של ספרדי. אני ספרדי, מה, אני לא אכפת לי, אני לא חסיד, אבל אתה יודע, אני ספרדי. מתפלל בסידור ספרדי, וזה לא תהילת השם ולא ספרד, בבא. בקיצור, אז קניתי תפילין כאלה. התחלתי לשים אותם, לא הרגשתי כלום, לא אומר, לא כלום, לעומת התפילין האלה שיש לי. נתתי אותם לגמח, לחבר, משהו. זה התפילת זה כך. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לחלק השני של הסיפור, אחרי 20 שנה בערך,
אחרי שהתחתנתי ויש לי ילדים, זה וגם התגרשתי. ואז אני גר באיזה יישוב, מושב, בכפר אוריה, לא רחוק מבית שמש. ואני ואז אני מחליט לנסוע לשבת, זה ערב שבת, משהו כמו 4 אחרי הצהריים, ערב שבת, אני מחליט לנסוע לרמת בית שמש שם. כי אין לי כלום בקרבנים שאני גר בכפר, אין לי שבת, אין לי כלום, אין לי ברירה. טוב, צריך לנסוע. אז אני נוסע, יוצא, ו... טוב, אני נוסע בטרמפים, כמובן, ארבע אחרי הצהריים, משהו כזה, בטרמפים, נסה לקפוס טרמפים, עוברים כמה מכונית, עוברת מכונית, ואז אני רואה שעוברת, כאילו, ואז אני רואה אותה תוך, אחרי 2-3 דקות, עוד פעם עוברת, אז קלטתי שהוא עשה סיבוב, והוא עוצר לידי, והוא בא לאסוף אותי. וואי, אמרתי, זה יופי. אז באמת הוא נוסע לכיוון שלנו שאני צריך, אין? ואז אנחנו מדברים בדרך, הוא אומר, בא מחבד, מכפר חבד, עכשיו הוא מתארח, ומאיפה אני שואל אותו, מאיפה הוא? אז הוא אומר לי שהוא מבלגיה, באנטוורפן הוא גר, שם הוא גר. אתה רואה איזה יופי, מה, אני הייתי שם. ולפני 20 שנה בערך הייתי שם. ואפילו התפילין שלי זה תפילין שקיבלתי שם ב... באנטוורפן, בבית כנסת, אז על התפילין היה כתוב את השם. אז היה כתוב משה זלמן סלבטיצקי. ככה היה כתוב על התפילין שקיבלתי. כן? אז אמרתי לו, זה היה כתוב, אז אומר לי, מה? זה סלבטיצקי, זה הרב באנטוורפן שם, שלנו, של זה קהילה, משה זלמן, זה הבן שלו, יש לו ישיבה. הרב של חב"ד או הרב? כן, כן, הרב של חב"ד, כן, כן, של באנטוורפן, בבית כנסת ענק, מפואר, זה רב עצום, מופלג, תלמיד חכם, משהו, לא ידעתי את כל זה. אוקיי, אני אומר לו, או, יפה, בסדר, אז הוא לוקח אותי לאן שאני צריך, והוא נוסע לביתר, משהו, ואני משאיר לו את הטלפון שלי. ואז אחרי זה שלושה, שבועיים, שלושה, אני מקבל טלפון משבתאי. שבתאי סלבטיצקי. וואו, זה היה טלפון מאוד מיוחד. כן, אני זוכר, אני יושב, מקבל את הטלפון, הוא אומר לי, זה ככה. ואז אנחנו מדברים את השיחה הזאת, והוא מספר לי, אני מספר לו שקיבלתי תפילין שם, וזה, הוא מספר לי, תשמע, אנחנו באנו לבית כנסת, אני והבן התפלל בבוקר, כמו שזה, הבן היה לו לא מזמן בר מצווה, כן, משה זלמן, ואנחנו, הוא בא להניח את התפילין, הוא אומר, איפה התפילין שלי? הוא לא מבין איפה התפילין שלו. וזה היה תעלומה עד היום, כאילו, זה היה תעלומה, לא הבנו איפה התפילין, נעלמו. כמובן, גנינו לו תפילין חדשות. אז, ואני מספר לך כך את כל הסיפור שסיפרתי, שאני בא ונכנס לכנסת, והוא נותן לי את התפילין, אז הוא אומר לי, אוקיי, הוא כנראה לא היה 100%, אני, לעניות דעתי, אני חשבתי שכנראה, אולי זה היה אליהו נביא, אולי, אולי, לא יודע מה זה, הרבי, אולי, הוא כאילו מזהה את הדמות פחות או יותר, לא משנה, זה לא, אין לא עניין, באמת. אז באמת רואים איך שולחים יהודי ככה לתיור, לסיבוב העולם, לאיזו מטרה מסיימת, ועד היום אני כבר 30 שנה, יש לי את התפילין האלה, נפלאות, טובות, וברוך השם, באמת זה כנראה שהרבי, באמת ש... אז אמרו לי שהרבי, איך אומרים, עשה איך אומרים, הרבי נתן לי את התפילין, כאילו עשה לי את המבצע תפילין. כן. ואחר כך גם, כן, כן, ברוך השם, ברוך השם. אז זה פחות או יותר הסיפור שכל כך, סיפרנו הרבה הרבה פעמים, בדרכים כאלה ואחרות, יותר בקיצור, יותר בירוך. הפעם סיפרנו את זה ככה, לא התכוננתי עכשיו לספר את זה, אבל אני אומר, מנדל, הוא יודע להוציא מה, את, ה, את, ה, את הדבורה מהקל, שהיא תיתן לו דבש. אוקיי. בחיים, בסדר. בחיים. בחיים, בחיים. אתה אדוני, אלוהים. אמן.